איך היו התגובות לכתבה? בלי כל החברות, הם רדפו אחריי וקראו לי סלבה. כן, סלב, סלב. סמיר, אתה קיבלת תגובות? מה הכתבה? מה קיבלת? הרבה. הרבה? אמא שלי לא נתנה לנו לצאת ממד, יש לי מיטה גדולה, הם כולנו התחבאנו מתחת למיטה. כאמא כאילו מהצד שמסתכלת על הבן שלה, אז אתה מרגיש כאילו משהו בלב שלך באיזשהו מקום נסדק. מצד שני אנחנו חווים את הקושי יום יום. את זוכרת על מה דיברת בכתבה? לא זוכרת. אני זוכרת, אמרת שסבא וסבתא שלך אז הם היו בממד. ואני זוכרת שההודעה האחרונה הייתה הצילו, הצילו. לא סיבלנו קצר. כן. זו הייתה ההודעה האחרונה ממנה? כן. את הופתעת כששמעת אותה מדברת בכתבה? כן? כן, כי... פתאום הבנתי כמה לא דיברתי על ההורים שלי כל החודש האחרון. וגם אין זמן לדבר על ההורים שלי. משתדלת לדבר לידם כדי שהם ישמעו אותי. לרגע לא עצרתי רגע... לחשוב ולהבין מה הם קולטים מכל מה שאני מדבר. כשאבא שלה נסע לבארי, אז הדבר היחיד שהיא ביקשה שהוא יביא לה מהבית זה את השרשרת. יש לי את השרשרת כאן, שהדודה של יונתן היא מי שהכינה אותי. למה חשוב לחשוב לך דווקא את השרשרת הזאת? כי אני אוהבת אותה. בדרך שאותנו פינו, אז היה מלא בומים. אני פחדתי, הייתי ככה. פשוט זה היה מה שהם עשו לנו. טוב, זה כואב לראות את הילדים ככה. אבל תשמעי, זה ילדים ש... שתבעו טראומה. אתן מצליחות לישון בלילה? לא? שאלה קשה. תגדירי לישון. זה לא, בוא נגיד שזה לא אותה שינה שהייתה לפני השבעה באוקטובר, זה ברור. אתה עוצם את העיניים ומגיעות המחשבות. ואחרי חודש כבר אתה ממש מרגיש את העייפות נסחבת ככה, נגררת, ביום יום. אני מתעוררת המון בלילה, כל הזמן. לא מסיוטים, אני פשוט קמה. כאילו, זה לא... אני לא חושבת שמספיק רגועה אולי בשביל לישון טוב, אבל... אבל אני מסכימה עם שרון, הגוף עייף מאוד. אז איך מצליחים לתפקד במהלך היום? יש ילדים. אבל מה איתכן? אנחנו... באוטומט. לא, לא אנחנו. אין לנו את הפריבילגיה עכשיו לחיות את החיים שלנו. אנחנו פה בהישרדות בשביל הילדים ובשביל החטופים. זה שני הדברים. וכל יום הוא יום ביומו. לא חושבים קדימה, לא חולמים חלומות. קמים בבוקר, מה אני עושה היום? אני לובש את החולצה של החטופים, אני לובש את השרשרת שלהם, ואני מבטיח לילדים שלי שאני עושה הכי טוב שאני יכול בשבילם היום גם. איך מחזיקים 22 שעות בממ"ד? אין לך ברירה. בציפייה שזה ייגמר. אין לך ברירה. אצלי 3 שעות הם יקיעו בתוך הממ"ד. לא היה לנו שקיות, אז חדר שינה, אז שתי הבנות. לא משנה, קחו חולצה, מקיות לתוך חולצה, זורקים את החולצה בצד. אחרי שזה נרגע קצת ואני רואה בקבוצת וואטסאפ שהם יורים בחלונות ויורים בדלתות והכל עובר, אז עברנו לשלב ב' של להתחבא מתחת למיטה של הממד, להכניס את כולם, כולל הכלב. ואת אומרת, טוב, אם הם כאילו נכנסים, הם רוצחים את כולנו, אז מה נשאר לי לעשות? כתבתי להורים שלי שאנחנו אוהבים אותם, כתבתי לצד השני, וכאילו לא נשאר לך מה לעשות. רק להתפלל. וברגעים כאלה מצליחים לשדר לילדים ביטחון, רוגע, גם ברגעים כאלה? אצלנו היה איפוק, שקט. דממה, שקט של מוות. הכלב לא נבח, הכלב היה שקט. הדבר היחיד זה שהגוף רעד בטירוף,
רעדתי בצורה ש... והם אמרו לי, אמא, אבל את רועדת. אז אמרתי להם, זה מהמזגן, קר לי. אני הייתי עסוקה כל הזמן הזה בלשמור שהקטנה שלי לא תעשה רעש. היא ילדה מאוד קופצנית והיא מאוד לא... בת כמה היא? בת 4.5. והאמת שהילדה הפתיעה אותי. כל השעות האלה הייתה בשקט. פעם אחת היא לא צעקה, פעם אחת היא לא בכתה. מעבר לשיחה שלי עם דני קושמרו, ששמעו בטלוויזיה, שאמרתי לו, שבכיתי לו, ואמרתי לו שנכנסים לנו מחבלים לבית, אז הייתי עסוקה כל הזמן בה. עובר 3 שעות פה, ועכשיו מנסים לפרוץ לי הביתה. את שומעת את הקולות? הילדים מצליחים לחזור למסגרת? זה מלחמה, ממש. הבן שלי אומר, החבר הכי טוב שלי נהרג, זה שהוא היה כמו אח שלי. איך את מצפה שאני אשב בכיתה, שהוא איתי מהגן, מכיתה א', איך את מצפה שאני אשב בכיתה? והבנות גם מעידות, איך אתם מצפים שאנחנו נלמד, שהחברות הכי טובות שלנו חטופות? מה, אתם רוצים שנשכח אותם? שנקום לבית ספר כאילו שכחנו אותם ונהיה עכשיו תלמידים? זה אמירות שבאמת אין להן תשובה. אני נמצאת בבית ספר כל היום. אני אחראית על הילדים שם מטעם בערי, ומה שקורה זה שאתה רואה שהילדים של השישי באוקטובר, זה לא הילדים של השביעי באוקטובר. כל המשחק שלהם הפך להיות מאוד אלים, עם המון משחקי תפקידים שרגע הם... חיילים ומגנים על עצמם, וכאילו כל חפץ הכי פשוט כמו בננה הופך לנשק, או לכל מבנה הכי קטן יכול להיות מחסה. אנחנו משחקים רק בתופסת, ושאני לא התופס, אנחנו רצים למתחת לבמה, ושומעים הליכות על הבמה, ואני ונער היינו שעה וחצי מתחת לבמה. כל הזמן שמענו צעדים, וזה הזכיר לנו את הצעדים שאמרו להיות בשקט לכולם בוואטסאפ, ושזה מאוד הפחיד. אתה מבין שזה במחשבה שלהם כל הזמן, ושזה באמת טראומה שהם חוו שהיא נוכחת שם. וכל בוקר אותן שאלות. וכל לילה שאתה רוצה להשכיב, זה אותן שאלות. למה אנחנו לא ישנות בלילה אימהות? כי רגע לפני שהילד נרדם, הוא שאל אותך אם היום יש מחבל במסדרון, נעלת את הדלת, אולי הוא יבוא מהחלון. רעמים זה יריות. אם הלילה יהיה פה רעמים, זה הלך הלילה. כל דבר כזה... זה קריאת ים סוף, זה ממש קשה. זה לקלח אותם כשאתה עומד איתם בתוך המקלחת, זה להיכנס אותם לשירותים. זה אי אפשר לצאת מהמלון, כי המלון הוא הממד שלהם. ונסיעה לכל מקום, הם לא מרגישים בטוחים. אתה מרגיש שחגולה עולה לך בגרון, ואתה מתאפק לא לבכות, כי אתה מבין כמה הילד שלך פגוע. ואתה רוצה להיות חזק בשבילו. ובלילה, אני כאימא, זה יוצא. אני לא ישנה כי אני חושבת על... כל מה שהם עוברים, ואיך אני מרפא אותם. ומה עשיתי להם? כאילו, איך הבאתי אותם למצב הזה? זו תחושה שבאמת מסתובבים איתה? ברור. אני חשבתי שברי זה המקום הכי בטוח בעולם. בסדר, קצת טילים, קצת זה. אפשר לשחק לי את זה. אבל אני הבאתי אותו לגרוע מכל. הוא סומך עליי, בעיניים עצומות, שאני אקח אותו ואני אשמור עליו. אני לא בטוחה שזה מה שעשיתי. אני כבר בממד, בשעות הראשונות, הבטחתי לגדול שלי שאנחנו נחליט ביחד איפה אנחנו גרים. כי מה, הוא אמר משהו? כי הוא אמר לי, אני לא חוזר לפה. אני לא רוצה לחיות פה. אני לא רוצה לחיות במדינה. הוא כבר גם כל כך הרבה פעמים חווה את הסבבים האלה, והוא הכי חרדתי. מכל הילדים. יש לכם זמן לבכות? אני לא מצליחה לבכות. הילדים שלי ראו אותי בוכה. כן? ברור. זה אנושי? אני בוכה בישר בבוקר גם. אני כל בוקר. הבוקר מתחיל בבכי. כן? עם הקפה יש בכי. כשפותחים את העיניים. אז אני את הבכי עשיתי ביומיים הראשונים ו... ומאז זהו? ומאז זהו. אתן כועסות? כן. יש ימים שממש מכיסים אותי. נניח, יצא לי איזה 5 דקות להתבונן על איזה ישיבת ממשלה, שאחד
הביאו נציג של העוטף שדיבר, ואני רואה את האטימות של החברי כנסת, או שאני רואה שהם עדיין ממשיכים בהפיכה, לא יודעת, קפץ לי איזה משהו שהם... הנה, אז זה מביא בך כעס כל כך גדול, לפחות בי, אני ממש מרגישה את זה כזה מחלחל ומשתלט, ואתה ממש מרגיש שבא לך לצרוח לכל העולם ולהגיד למנותקים האלה, אתם באמת מתעסקים בזה? תתעסקו בלהחזיר אותם הביתה, תתעסקו בליצוק בכל העולם, תעבדו בזה. אני כועסת כל הזמן, אני כועסת מהרגע שזה קרה, שהייתי בממד. אני כועסת על ההפקרה, אני כועסת על הרצח, אני כועסת על הטבח, אני כועסת על זה שלא באו, אני כועסת על זה שלקח להם כל כך הרבה זמן להגיע, אני כועסת על זה שאף אחד לא עושה עכשיו שום דבר, אני כועסת על זה שהחטופים עוד לא פה, אני כועסת על זה שאני בבית מלון, אני כועסת על זה שאין לי בית, אני כועסת, אני כל הזמן כועסת, על הכל אני כועסת. אני כועסת שאני קמה בבוקר, ואחותי לא פה, אני כועסת שאני לא יכולה להרים לטלפון ולדבר איתה, שאני לא יכולה לשלוח לוואטסאפ, שאני כועסת כשהבת שלי לא רוצה ללכת לגן, ואני כועסת כשאני משאירה אותה, כי היא לא רוצה, ואני כועסת שהבן שלי מבקש ממני כל מיני דברים, ואני אומרת לו, אתה מבין באיזה מצב אתה נמצא, ואתה מבקש ממני על בעלי, על משהו, על החוסר תשומת לב, או על העודף תשומת לב, או על... אני כועסת, אני כל הזמן כועסת. אני חושבת, מה שנעשה לנו באותה שבת, זה הדבר הכי, הכי, הכי איום ונורא בעולם הזה. ואני כועסת שאנשים בעולם לא מבינים, ואני כועסת שאנשים בעולם חושבים שאני רוצחת. אני זאתי שאנשים מסביבי נרצחו ונהרגו ונטבחו, והם חושבים שאני לא בסדר. ואני כועסת, אני כל הזמן כועסת, על כולם אני כועסת, גם על העולם אני כועסת. מה הדברים הקטנים שמתגעגעים אליהם? בית. לבשל. לבשל. אוכל של בית. ואת אפילו לפתוח את המקרר, סתם כי ב... 11:30 בלילה, בא לי משהו. ולקפל לעצמך את הכביסה. עם ישראל הרחב שבאמת יש כאן כמה אופציות לכביסה, אבל... אנשים ישמעו שאת מתגעגעת לקפל כביסה, הם לא יבינו על מה את מדברת. היינו בסוף שבוע אצל חברים בתל אביב, זה היה כזה כיף שנייה לשבת, לקפל לעצמי את הכביסה, לחבס לעצמי משימות קטנות. מה עושה לכם טוב? נראה לי שמה שהיום נותן לי כוח ורגע מרים אותי, זה באמת החברות שלי והמשפחה שלי, שאני לא מצליחה לענות לכולם ולחזור לכולם, אבל האהבה שהם מרעיפים עלינו ודואגים לנו, אף פעם לא חוויתי דבר כזה. אני הייתי בן אדם שרגיל לתת, והיום לקבל את זה בכל מעגל. ובסוף יום אני אומרת, יש המון אנשים שאוהבים אותי, וזה נותן לך המון כוח להמשיך את היום הבא ואת היום הבא, לדעת שהם רוצים שאתה תמשיך. ואז אתה מתפנה לילדים שלך לעזור להם. יהיה טוב. כמו נירי. נירי אמרה שיהיה טוב. סוף טוב, הכל טוב. חייב להיות סוף טוב. חייב להיות סוף טוב. אם לא יהיה סוף טוב, באמת, זה... אנחנו חייבים להאמין.